לשנות פוזיציה כזה? תודה. אתה הולך? מה אתה עושה לי עכשיו? מה אתה עושה? מה אתה מסוגל? מה אני יכול לעשות? דבר, פוזיציות. אני יכול, יש לי לום בגאז' ואתה רוצה, אני אתן לך אותו תרבית. אני, לירן, אני בבית ספר, כל מה שאומר בריצים לי הייתי בורח, או שהייתי קורא לאבא שלי. לא הייתי יודע להחזיר חזרה. אתה לא שם, תשאר פה? אה, באמת? חבל שאין דרך להדביק את החצובה לרצפה שהיא תיתן לי קונטרה, כאילו שהאספלט תיתן לי קונטרה. מה נסגר איתך? כן, זה הצד העצבני שלי, שלום, תכיר. היי. לא נעים לי בכלל. אז עכשיו בוא נעצבן את הכלב עוד יותר, או ניתן לו לנוח? לא, בוא איזה קטע, כל הזמן הזה הייתי בסטנדביי ולא שמתי לב. רגע, אתה עצבני? סתם, לא, בצחוק, נו. מה יש לך? שיקח אתכם האלים, שזהוס יבוא לפה וייתן לכם איזה ברק.